משוואות הן חלק מרכזי מהמתמטיקה, אפשר לומר, משחר ההיסטוריה. בואו נתחיל לייט. נראה דוגמה, נדבר קצת על מושגים, קצת על עקרונות. אז הנה הדוגמה הראשונה שלנו. בואו נסתכל על x ועוד 3 חלקי 2 שווה ל-10. זאת משוואה. x נקרא הנעלם. זאת משוואה עם נעלם 1x. אנחנו רוצים לפתור אותה, אנחנו מחפשים אילו ערכים של x פותרים את המשוואה. למשל, אם ניקח x שווה 5, הוא לא פותר את המשוואה. 5 ועוד 3 זה 8 חלקי 2 זה 4, זה לא שווה ל-10. אז איך מוצאים את הפתרונות? יש כאן עיקרון מרכזי. בואו נדגים אותו. אז הנה המשוואה שלנו. x ועוד 3 חלקי 2 שווה ל-10. מה זה אומר משוואה? זה אומר שיש פה שני אגפים משני צידי סימן השווה, שהם שווים. והנה העיקרון. העיקרון אומר שאם שני אגפים הם שווים, ואנחנו מבצעים על שניהם את אותה פעולה, אז הם נשארים שווים. אם זה היה שווה לזה, ועשינו אותו דבר לשני דברים שווים, הם נשארים שווים. זה עיקרון המפתח. תמים מאוד, הגיוני מאוד, והוא הבסיס לפתרון משוואות. אז אני מסתכל על הדוגמה שלנו. x ועוד 3 חלקי 2 שווה ל-10. איזה פעולה אני רוצה לבצע על שני האגפים? אני רוצה לכפול את שני האגפים ב-2. למה? כי פה יש חלקי 2. אם אני אכפול ב-2 זה יתבטל. אז יאללה. x ועוד 3 חלקי 2 כפול 2 זה פשוט x ועוד 3, אבל את אותה פעולה צריך לבצע גם על האגף השני. אז זה שווה ל-10 כפול 2, כלומר זה שווה ל-20. קיבלנו משוואה ששקולה למשוואה המקורית, עשינו את אותה פעולה על שני האגפים. מה נעשה עכשיו? אני יודע שאתם מסתכלים על זה וכבר יודעים מה הפתרון בלי לעשות כלום, אבל זאת רק דוגמה קטנה, לייט. מה נעשה עכשיו פורמלית? נחסיר שלוש משני האגפים. נקבל x ועוד שלוש פחות שלוש, כלומר x, זה מה שרצינו, שווה עשרים פחות שלוש. כלומר x שווה שבע עשרה. זה הפתרון של המשוואה. אז עיקרון המפתח הוא לבצע את אותן פעולות על שני האגפים. בואו נראה עכשיו עוד דוגמאות וננסה להכליל ולנסח את הרעיון באופן כללי.